בעולם זה קרא אותנו לספר בראשית, ספר שמות, ספר ויקרא, ונכנסים לספר הרביעי, ספר במדבר, והשתבח שמו לעד, תודה לשם שזיכה אותנו וזכיר אותנו, וזאת שמסיים את כל התורה כולה, ולהתחיל אותה מההתחלה, ולזכור אותה, וללמוד אותה, ולדעת אותה. עזרת השם יתברך שתהיה עמנו התורה הזאת בעולם הזה, ובעולם הבא, והתנחה תנחה אותך, שוכבך תשמור עליך. תנחה תנחה אותך זה בעולם הזה. שוכבך תשמור עליך זה בקבר. והקיצות הייתי שיחיך, זה לתחיית המתים, לעתיד לבוא. התורה כל הזמן מלווה את האדם. צריכה כל הזמן שתלווה אותו. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אפילו בשעת מיתה, הווה בעולה של תורה. כל החיים, רוח של האדם צריך להיות בתוך התורה, בתוך המצוות, לדעת שאין לנו שיעור על התורה הזאת. אין בעולם הזה כלום. כל מה שאתם רואים בחוץ, זה מחזה הבל שב ותעתועים. הכל שטויות, הכל פאטה מורגנה, פאטה פטטה, איך שתקרא לזה, כל הבלבולי מוח האלה, רבותיי, אין להם לא שחר ולא מציאות. יש לנו רק דבר אחד. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת בלבד. והאדם צריך לדעת, זה הדבר היחידי שילווה אותך בעולם הזה, וילווה אותך לעולם הבא. אין שום דבר. תכניס את זה לראש שלך. לכל החיים שלך בעולם הזה, בעולם הבא, זה תורה. כמה שתלמד תורה, אם למדת תורה הרבה, ניתנו לך שכר הרבה. תדע לך. העשיר הגדול, איך אומר ברבנו משה חיים לוצאת הועלה בשלום, הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, שבשמיים לא יחשב גדול אלא למישהו רב המעשים. שמעתם? לא הייתי טייח, הייתי טייס, הייתי טייר, מעניין את הסבתא שלי. אני הייתי רמטכ"ל. כנס לגיהנום, כנס, מעניין אותי מי היית, למה שמרת שבת, קיימת מצוות, שלמדת תורה, מה בשמיים מסתכלים באמת על מעמד חברתי, לא שווה כלום. כלום לא שווה. כל הנקנה קניינך, כל הנכסים שקנית, הכל נשאר פה. תראו לי אחד, רבותיי, אחד, שלקח 10 שקל לבית העלמין, 10 שקל. 30 אגורות לברך דוד, תראו לי אחד. יש כזה? אין בתכריכים אפילו כיס כזה קטן לשים. אין, לא מרשים. גרביים לא נותנים לקחת, כלום אח שלי. נכנסים, סוגרים, הולכים. שמים לך 2 כיסויים שלא תברח. אחד של בלוק ועוד אחד חול, תנסה לצאת, נראה אותך. אתם מבינים על מה אני מדבר? תכניס את זה לראש לכם, זה משהו רבותיי, אני לא בא להביא לאף אחד. מה יש להביא? זה משהו שהולך לקרות. כמו שיודע שיום בלילה אתה הולך לישון, לך יום אחד אתה הולך לישון, שינה ארוכה. וזה קוראים ישני אפר. אתה הולך לישון בתוך האדמה. כולנו, תרצה, לא תרצה, דוד המלך אומר בתהילים, מגבר יחיה ולא יראה מוות. מי שמכיר את הגבר הזה שיצלצל אליי. אני לא חיפשתי, חיפשתי, עדיין לא מצאתי. יום אחד חייבים לעזוב את העולם הזה. חייבים. רבותיי, ולא להיבהל מזה. למה? הרבה אנשים חושבים, וואי, מתים. בלבלת. חיים. מה חיים? מתים? לא. תראו מה תנא באבות הופך לנו את כל הקופסה. תראו מה זה שכל של תורה, הפוך משכל של בן אדם. הילודים למות. אם נולדת, הדרך שלך מה זה? מוות. והמתים? לחיות. זאת אומרת, מה שאתה רואה בני אדם חיים, הם בדרך למוות. ואלה שמתו, הם בדרך לחיים האמיתיים. אמיתיים לחיות, חיים האמיתיים, למי שזכה, כן? מי שבאמת הכין את הקרקע, למי שבאמת אסף תורה, מצוות ומעשים טובים, ונזהר מייסורי התורה, איי, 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 והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. לכן רבותיי, פרשת השבוע שלנו מתחילה, וידבר אדוני למשה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית, לצאתם ארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל עדת בני ישראל משפחותם לבית אבותם, מספר שמות לכל זכר לגולגלותם, בין 20 שנה ומעלה וכולי. אנחנו מתקדמים למתן תורה. לעבר היום הגדול, יום הענק הזה, וו סיוון. וו סיוון, מתן תורה. יום בו התנשקו העליונים והתחתונים. הקדוש ברוך הוא הוריד שכינתו על הר סיני. זה לא נתפס. השמע העם כל אלוהים מדברים מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, במסעות, באותות ובמופתים. רבותיי, אנחנו צריכים ללמוד להתבונן בזה ולהעריך את זה ולהעריך מה זה יהודי, מה זה מלך העולם, מלכו של עולם בא אצלנו. נתן לנו את תורתו, תורת אמת וחיי עולם, נטעה בתוכנו, זה שלנו. לא קוראן, לא ברית חדשה, לא ברית ישנה, לא בלבולי מוח. אמת תורתנו הקדושה. כל גוי יודע שעם ישראל זה עם הנצח. כל גוי. כולם יודעים, עם ישראל, תורת ישראל זה אמת. הכל זה זיוף וחיקוי. אין משהו דומה לתורה שלנו, גם לא דומה. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אין בעולם עם שיש לו ספרים כל כך על התורה שלו. מה יש להם?
ברית חדשה. יופי, חזק וברוך. לקחו את התנ"ך שלנו ושינו אותו, גזלנים. אלה עושים שבת ביום שישי, אלה שבת ביום ראשון. תעשה שבת ביום שלישי, מהבול. בסדר. יש לנו פסח, עשו חג פסחה. יש לנו פורים, זה הסלל למסכות. הכל חיקויים זולים. פעם שאלו, הלכו עשו שאלות, שאלו, לקחו נוצרי, אמרו לו, תגיד, יש מוסלמים, יש נוצרים, יש יהודים. מי? הדתות האמת. אמר הראשונה זה כמובן שלא, הנצרות. היהדות, ואחרי זה האסלאם. טוב. הוא שם את הישראלים, את תורת ישראל שנייה. הלכו אצל השני, הלכו אצל ערבי. הלו, מחמוד, תגיד, איך אתה מסווג את זה? אמר אסלאם, יהדות, נצרות. כולם שמו את היהדות שני. למה אתה שם את היהדות שני? חריך. הם יודעים שזה האמת. אין להם לאן לברוח. זו האמת, הרמב״ם, עליו השלום, שתראו מה זה התורה שלנו. בתורה שלנו אין דבר כזה שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אף אחד לא יכול לבוא, לעשות שינויים ולבלבל את המוח בתורה שלנו. אין, אתה לא יכול לשנות קוצו של יוד. אתה לא יכול לשנות קוצו של יוד, אתה לא יכול לשנות הלכה אחת. אין דבר כזה. האם ראיתם פעם בעולם יהודי שבמקום לולב לוקח מקל של מטאטא? יש מישהו שלקח צמח אחר במקום לולב בכל אלפי השנים שאתה מכיר ובכל קצות העולם. תראו לי אחד בסין. לולב, כולם. הדסים, כולם. ערבות, כולם. אתרוג, כולם. אף אחד לא הביא פומלה ולא תפוז, תפוז, תפוז ולא שקולית. אין. אתרוג, אתרוג. יהודים היום משלמים אלפים של דינרי זהב בשביל אתרוג במקומות קרים באירופה שלא היה להשיג. אתם לא מבינים מה זה. אין עם שמסר את החיים שלו של המצוות כמונו, שנשרפו ונטבחו בשביל השבת. למה? כי זה שקר חלילה. זה מטורף. ואתה אנחנו צריכים להבין, יש לנו תורה, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אין, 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 אין להם כלום. אצלנו אף אחד לא יכול להזיז קוץ של להיות בתורה. הלכה של שבת, הלכות נידה, הלכות... אין תזוזה. אוי ואבוי, מי שיקום וינסה לשנות, ישר עף החוצה, תראו את הרפורמים. רוצים לשנות בתורה, רוצים לעשות רפורמה. לפרומה, לפרום את כל התורה. לך מפה, אתה לא שייך בכלל לכיוון התורה, אתה שייך לנצרות. אין רפורמות בתורה, לא תמצאו בעולם, הם עפים החוצה. אצלם אין, אף אחד לא יודע באמת מה האמת שם. הם בתוכם, כולם בורים, לא יודעים כלום. כל החוכמה של הנצרות, מי שיקרא קצת היסטוריה, זה היה להסתיר מהעם בכלל מה יש שם. הכל היה בהבלעה, הם לא יודעים כלום. כולם נבערים מדעת, רודפים אחריהם בלי דעת, בלי כלום. תהרגו את היהודים, הורגים את היהודים. תעשו פוגרום, תעשו פוגרום. אין להם כלום. אצלנו בתורה יש דברים כאלה, הלכת להקות בעם סתם? אין דבר כזה. ורחמיו על כל מעשיו. הרמב״ם היה חופאו של מלך מצרים. רמב״ם, רבנו משה בר מימון, הוא גם רמוז, איך שהוא היה בארץ מצרים. למען, כך הוא אומר למשה, למען רבות מופתי בארץ מצרים, רבות מופתי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם, רבות, רש, מהם, מופתי, בית, בארץ, מהם, מצרים. איך התרבה המופתים? שיש שם רמב״ם. רמב״ם היה גאון, גאון אי אפשר לתפוס, אני אומר גאון, זה מצחיק להגיד את זה. יש מישהו פעם אמר לי, הרב הגאון רבי שמעון בר יוחאי. מה אתה מסתלת? כמה זה נשמע מצועצע, תגיד אתה, מה הרב הגאון? אפשר להגדיר מה זה רב שמעון? רב שמעון! רב שמעון! הרב הגאון, רב שמעון בר יוחאי. אתה השתגעת? הרמב״ם, אי אפשר, רבותיי, מי משה? אתם יודעים מה זה להגיד מילים כאלה? מי משה? על הקרב שלו זה כתוב. אי אפשר לכתוב שטויות על ציון של צדיק. מי משה? עד משה, לא קם כמשה. ככה היה כתוב על הציון של הרמב״ם. רבנו משה בר מימון בזמנו כשהוא היה חי היו אומרים קדיש בחייכון, בתוך הקדיש בחייכון וביומכון ובחיוי דרבנו בושן בר מימון ובחיוי דכל דבית ישראל, ככה בתוך הקדיש, זה הנוסח היו מזכירים בתוך הקדיש את הרמב״ם, שתבינו מה זה רמב״ם. זה לא נתפס בכלל. רמב״ם זה משהו שאין לתפוס בשכל. זה ראשונים כמלאכים. אז כשהרמב״ם היה רופא של מלך מצרים, אתם יודעים, תמיד יש כל מיני שונאים וכל מיני מדברי לשון הרע, בפרט שמדובר ביהודי. היום זה מדובר בחרדי, פעם זה היה מדובר ביהודי, זה אותו דבר. היום אם אתה חרדי אז אתה סנוי, פעם אם היית יהודי היית סנוי. מה שעברנו בחוץ, אנחנו עוברים פה.
אנחנו ראינו פרשת שבוע, אנחנו רואים את זה היום. כמה שנאה יש לדת ולתורה. אין להם שום מצע בממשלה שלהם, חוץ מלעזור לערבים ולהילחם בחרדים. זה שתי הזוויות. לעזור לערבים ולהילחם בחרדים. זהו. ואנחנו רואים את זה כללה בפרשת שבוע האחרונה שקראנו, פרשת בחוקותיים. מה כתוב שם? ורדו בהם, אני בכוונה אומר בהם, כי אסור להגיד לפני ציבור בכם, ורדו בהם שונאיהם. אומר רש"י, בכם, מה זה בכם? מכם. מכם ירדו בכם. זאת אומרת, העם שלכם, הנבחרים שלכם, שמתם לו פתק, הוא ייקח לך את הראש. אתם הבנתם? זה אחד הכללות שאנחנו חווים בגלל אי ציות לבורא יתברך, בגלל אי ציות לחוקי התורה, בגלל אי לימוד התורה. מה שמצוין, פרשת שבוע קודמת. הרמב״ם, אי אפשר לתפוס מה זה יראת שמיים של הרמב״ם. אפשר לתפוס מזה אנשים האלה. זה לא בשכל, זה לא בשכל בכלל. והרמב״ם היה נרדף, הרבה היו שונאים אותו, אכסרים, כי הוא היה חכם גדול, הוא היה מפיל את כולם, הוא היה מפיל את כולם, החוכמה שלו זה חכמי התורה. הרמב״ם הגיע לביטול היש, אתם יודעים מה זה ביטול היש? אני אספר לכם מה זה ביטול היש, תבינו מה זה גדולה של חכמי ישראל, אנשים חושבים חכם, העיקר יהיה חכם. אם הוא חכם והוא מתנהג כמו אהבל, מה שווה החוכמה שלו? חכם זה שיודע גם להתנהג לפי החוכמה שלו. הרמב״ם כותב בהקדמתו למשניות, תקשיבו טוב, אומר הרמב״ם בהקדמתו למשניות, אומר מעשה בחסיד אחד, שהיה בא בספינה. היה בספינה, אתם יודעים, יש בספינה מחלקה ראשונה, מחלקה שנייה, מחלקה שלישית, ויש מחלקה הכי זולה, שם יש את כל הבלגן, את כל הסחורות. אם אתה רוצה לשבת שם בין הסחורות, בין הבררה, בין הכבשים והעיזים, שב שם. אז הרמב"ם מספר שאותו חסיד הלך, קנה כרכסיס הכי פשוט למטה, והיה יושב, שן שם על איזה חבית, ולומד. לומד תורה. היה איזה ערל אחד, גס רוח, רואה איזה יהודי לומד, עמד מי למעלה, חוץ מכבודכם, השתין עליו, מי למעלה. אתה יודע מה זה, אתה יושב ולומד, אתה פתאום מרגיש חם? בן אדם השתין עליך? אין ביזיון יותר גדול מזה. מה אתה צריך לעשות? לצעוק, לקלל, לעלות, לשבור לו את הראש, לא יודע מה, לעשות מאומה. אומר הרמב״ם, אמר אותו חסיד, מימיי לא הייתי מאושר כמו באותם רגעים. מאושר. תגיד שלא הגבת, מאושר, לא כל כך יש להיות מאושר להרגיש שיש עליך שתן של איזה ערל, מה חסמו, מי יודע מה אכל לפני זה, הכלב הזה, איך תהיה מאושר? אמר הרמב״ם, כי הרגשתי שהגעתי למידת ההשתוות, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. הרגשתי, תבינו מילים, תבינו מילים, רבותיי, תעמדו מאחרי המילים. הרגשתי שאילו הייתי עומד עכשיו על במה, והיו כולם אלפים משבחים אותי, איזה הרגשה, או שזה עשה מה שעשה, הייתי מרגיש גם בעל הבמה וגם פה אותו דבר בדיוק. לא הרגשתי שום ביזיון והרגשתי אותו דבר כמו שיחשבחו אותי. אמר, אז הרגשתי שמחה, עכשיו אני יודע שאני מסודר. זה מספר הרמב״ם על חסיד אחד. וכולם אומרים שהרמב״ם לא צריך לספר את זה על עצמו, סיפר חסיד אחד, וזה היה הוא בעצמו. הרמב״ם, זה משהו, זה אנשים שלא נתפסים בשכל שלנו. הבן שלו, רבי אברהם בן הרמב״ם, כותב על אבא שלו. אומר, האבא שלי, כשאתם רואים אותו ענק כזה, רבי משה בר מימון, זה... אתם חושבים שהוא היה לו זמן? הוא היה ביום רופא של המלך, והיה רופא אחר כך, שבאים כל העם, מלא גויים, בני ברית ושאינם בני ברית, יהודים וגויים, באים להתרפות אצלו, היה רופא מבהיל, מבהיל. אי אפשר לתפוס. רבי אברהם בן עזרא, עליו השלום, היה גם אחד מהראשונים, גאון גדול, גאון גדול, מבהיל. ופעם אחת היה לו מחלה בעיניים, מחלה קשה בעיניים. אין רופאים נלאו מלמצוא הפתח, לא יודעים לעזור לו. הוא שמע שהרמב״ם רופא גדול, הוא הגיע אצלו. שלום עליך אדוני, איזה דרך ארוכה עשיתי לבוא אליך. שלום עליך אדוני, רופאו של מלך מצרים, הגאון הגדול רבנו משה בר מימון. גאון גדול? תלך מפה, תסגרו אותו בתוך העובה של החזירים. מה עשיתי לך? אתה לא מתבייש? סגרו אותו שם. סגרו אותו בפנים, והוא בוכה. יושב בוכה, הוא אומר, בונו של העולם, אני באתי עד פה, ככה מתנהג גדול בישראל? מה עשיתי? מי יודע איזה עוון עשיתי? בוכה, לא מפסיק לבכות. אחרי 24 שעות הרמב״ם פותח את הדלת, ברוך הבא רבי אברהם בן עזרא, ברוך הבא, שלום עליכם. ברוך הבא, ברוך הבא, אתה סוגר אותי עם חזירים, אתה אומר לי, ברוך הבא. אומר לו, חמוד שלי, אתה בריא. אין לך כלום בעיניים כבר. מה בריא? תשים לב. ממה? מה לא ממה?
מה, בחזירים? לא, לא, חזירים לא מרפאים. אמר לו, כשאתה באת, אני ראיתי שיש לך מחלה רצינית מאוד בעיניים, והתרופה שלך זה לבכות הרבה. מה אני אעשה לך? אני ארביץ לך? סגרתי אותך פה, הייתי בטוח שתבכה, ועכשיו אתה בריא. ברוך הבא. אתם מבינים מה זה רמב״ם? זה לא נתפס בשכל אנוש, אבל זה מפחיד, מפחיד. הוא הסתכלו תך שהוא ניגש אליו, הוא ידע מה יש לו. היא לא, לא מבינים, אנשים לא מבינים מה זה רמב״ם. הרמב״ם, מה זה הרמב״ם? חבר שלך, חתם סופר פעם יושב בשיעור עם התלמידים שלו, חתם רבי משה סופר היה ענק שבענקים, מבהיל על הרעיון, לא היה כמעט כמות שהרביץ תורה, מפחיד, הייתה לו ישיבה ענקית, גרונים היו שם. יום אחד אחד התלמידים שאל שאלה על הרמב״ם, שאלו שאלה גדולה על הרמב״ם, והוא הרב, חתם סופר, רבי משה סופר יושב, שובר את הראש שלו, שעה, שעתיים, שלוש, אחד התלמידים כבר, די, אין לו כוח, מחילה כבוד הרב, אפשר להגיד משהו, כן, יש לך תשובה? בגבודה, איך להיות שהרמב״ם טעה? מה? הרמב״ם טעה. חתם סופר דפק על השולחן ואמר לו, חמור! חתם סופר אומר, חמור זה לא משהו מצוי. מה? חמור! מה, אני חמור? אתה חמור חמורותיי! אחד התלמידים העיז ושאל, אומר רבנו, מחילה, הרב קורא לתלמיד שלו חמור. אומר לו, זה לא חמור, זה חמור חמורותיי, ואני אסביר לך. אמרה מסכת שבת אומרת, אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. אתה יודע מה הפירוש? מה זה אם ראשונים כמלאכים? הם כמלאכים או כבני אדם? תלוי בך. אם אתה רואה בעיניים שלך שראשונים זה מלאכים ואין לנו השגה בהם, ואתה לא יכול להגיד רמב״ם טעה, זה מה שאתה בן אדם. ואם אתה חושב שראשונים כבני אדם, כבר הוא טעה, כמו שאני טועה גם הוא טועה, סימן שאתה חמור, אבל לא סתם חמור. חמור חמורותיים. לא החמור שלך במחס בנהר שיכול לדעת מה מאוסר ומה לא מאוסר. אתה לא יודע כלום מהחיים שלך. רמב״ם והבן שלו רבי אברהם מספר שאבא שלי היינו מניחים, היה מניח תפילין בבוקר, תשמעו על יראת שמיים. לא סתם חכם. תראו מידות, אמרתי לכם בספינה, תראו יראת שמיים. שאבא שלי היה מניח תפילין בבוקר, הבן שלו רבי אברהם מעיד. הייתי אני ועוד אחד מחזיקים אותו ומניחים לו תפילין, ומרוב פחד ואימה מהבורא יתברך בהנחת התפילין היה מתעלף, היינו מחזיקים אותו שלא ייפול. אנחנו מתעלפים בתפילין? תחליט לי קפה הוא שלו. אוי, בתפילין. חברים שלו. אתם יודעים מה זה רמב״ם? אנחנו... זה יכול אותי לטמטם לפעמים שאנשים מתייחסים בוא נה, אתה מדבר על אנשים, זה לא בני אדם, זה מלאכים, אי אפשר לתפוס. רמב״ם מספר הבן שלו רבי אברהם, אתה רואה את אבא שלי איזה גדול היה בתורה, הקיף את כל התורה. אומר, תדע לך, אבא שלי בבוקר מטפל בחולים בני ברית ושינה בני ברית עד השעות של הלילה, ובחצות לילה היה אומר לי, בני, עד עכשיו לא בא פת שחרית אל פי. זאת אומרת, הוא אומר, ואבא שלי רק בזמן הזה, תראו לעצמכם חי יום עמוס של עבודה, שאומרים לי, אני עייף, אני לא יכול לזוז. אתה לא יכול לזוז? הרמב״ם, כל היום אנשים, ב-12 בלילה, חצות לילה, לא 12, חצות לילה, היה אוכל פת שחרית, אומר, ומהשעות האלה שנשאר ללילה, איך הוא נשאר ער בכלל? מזה, מהשעות האלה, אבא שלי נהיה רמב״ם. תאר לך, אם אבא שלי לומד כל היום, מה היה קורה? אתם תופסים על מה אני אומר? והרמב״ם אמר על עצמו, לא ניצחני מעולם שום אדם חוץ מבעל מלאכה אחת. מי זה היה? הרעבד. מה זה בעל מלאכה אחת? הוא היה עשיר גדול, הוא היה יושב ועוסק בתורה. אז הוא לא היה לו תרדות. הוא אומר, לא ניצחני מעולם שום אדם חוץ מהרבי אברהם בר דוד, שזה היה הרעבד, זה היחידי שהוא מדבר עליו ושהוא אומר, זה ניצחני. רמב״ם? לא נתפס. אי אפשר רבותיי להבין רמב״ם. בקיצור, כל הזמן הם מתנכלים לו ומחפשים אותו ועושים צרות. אז יום אחד באו לרמב״ם, בא המלך ואומר לרמב״ם, מרוב ששיגו למלך את המוח, הוא תגיד לי, אתה אומר הדת שלכם אמת, ואני אומר הדת שלי אמת. כך אומר לו המלך המוסלמי הזה, המדרוב הזה. אמר לו הרמב״ם, מחילה אדוני המלך, שאם אנחנו צריכים להיכנס לזה ואתה תכעס עליי, אני לא רוצה להיכנס לך לזה, הדת שלך אמת, שיהיה בה, אני לא אמרתי לך מה לעשות, אני בדת שלי, אתה בשבילך, אני מכבד אותך, אתה מכבד אותי, מה אתה רוצה? לא, דת שלי אמת ושלך לא אמת, זה שלנו נביא מוחמד, זה הנביא. אמר לו יופי, חזק וברוך, וחנניה ולקשיא עובר, צריך לשבחו זכות ישראל, הכל בסדר. אמר לו, לא, לא, אני רוצה, אתה תוכיח לי שהדת שלכם אמת. אומר, אדוני המלך, אם אני אוכל לך, אתה תכעס עליי. אני מבטיח לך שאני לא אכעס. אתה מבטיח לי. בקטר שלך אתה נשבע? נשבע לך, בוא איתי. אמר לו, אדוני המלך, מחר אני אבוא,
איתך, למסגד שלכם. אני אתלבש כמו מופתי, כמו השייך הגדול, ואני אכנס אצלכם, ואני אתן לעם שלך דרשה בקוראן. אומר לו, מה אתה יודע קוראן? אומר לו, לא אתה יודע, אני יודע מצוין. טוב, בוא נלך. התלבש הרמב״ם, נכנס לשם, כולם עובדים, מופתי הגדול הגיע. כולם יושבים, המלך מושיב אותם, והרמב״ם אומר להם, כל מיני שטויות מוכר להם. ארונות, שולחנות, כיסאות, אל תזכן, מוכר להם טויטים ריקובים, והם בולעים את הכול. מה שאתה אומר להם, אומרים הבן. בא למלך החוצה, אמר לו, ראית? תבין מה הולך כאן. כולם בורים, עמי הארץ, אף אחד לא יודע מה כתוב בקוראן, מה אני מוכר להם אוכלים. קלטת? אומר לו, כן. אומר לו, מחר אני אהיה רמב״ם רגיל, ואנחנו נלך לבית כנסת שלי, ששם כל היהודים, אתה יודע, אני כתר לראש שלהם. אין מישהו כמוני פה. אין. אין, אני בשבילם אומר להם משהו, הם מתים בשביל, מתאבדים בשביל זה. תבוא איתי ותראה מה הולך. בא איתו לבית הכנסת, היה יום שני או יום חמישי, שהוא קוראים בתורה. הרמב״ם עלה לתורה, המלך יושב, והרמב״ם בכוונה קרא, וידבר השם משה במדבר סיני, בואל מועד באחד לחודש השני בשנה השני. בלי תף. שנית! כולם צועקים. טוב, השנית, שאתה מרץ מצרים למור, שאו את רש כל עדת, ראש, קיצור, כל כך עושה טעות בכוונה והם מתקנים אותו. יצא החוסה, אמר לו, ראית מה זה יהודים? תהיה רב, תהיה מה שאתה רוצה. תעשה טעות, כולם יקפיצו עליך. אצלנו אין, לא מוכרים פה טעותים. כולם יודעים מה כתוב בתורה. אתה יודעים, זה ההבדל בינינו לביניכם. עכשיו, אדוני המלך, אני מבקש לך להתווכח איתי יותר. אמר לו, יאללה, לך, לך, שיקעת אותי. לך, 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 אין לי כוח. אמרת, את התורה שלנו אי אפשר לעשות משחקים. זו אמת צרופה שאין לה לברוח ממנה. אתה תרקוד שזכית להיות יהודי. תרקוד שיש לך קשר לתורה, ותרקוד שיש לך זכות ללמוד אותה. ותנצל כל רגע שאתה יכול לבוא לשמוע דברי אלוהים חיים. תנצל כל רגע שיש לך זכות לבוא לשמוע דברי אלוהים חיים. תבוא, שמעו את חי נפשכם. תלך לבית הכנסת, תתפלל, תמלא את הזמן שלך בתורה, תשען מתוך דברי תורה. כמה דבר גדול זה. רבותיי, התורה מדברת איתנו, וידבר השם אל משה במדבר סיני. באוהל מועד. איפה אוהל מועד נמצא? במדבר סיני. איפה נמצאת הקדושה, התורה? איפה? והכל מבקש השם יבוא אל אוהל מועד. איפה זה נמצא? במדבר. אין התורה מתקיימת אלא במי שמשים עצמו כמדבר. אתה יודע מה זה? איי איי איי, שם עצמו כמדבר. מוכן להזיז את כל העולם הצידה. מוכן ללכת עם האמת עד הסוף. אני רוצה להיות עבד השם בלי התחכמויות. יש הלכה, יש דין. זה לא עכשיו אני בודק קשה או קל. זה מה שצריך לעשות, זה מה שאני עושה. זה מה שאני עושה. מה זה שאלה? אם צריך לעשות או לא צריך לעשות? אם צריך, הרבי מקוצק עליו השלום אומר, אף פעם לא שאלתי את עצמי אם אני יכול או לא יכול. שאלתי את עצמי אם צריך או לא צריך, ואם צריך אז אני כבר יכול. מה זה אני לא יכול? איזה ממילה זאת אני לא יכול? חייבים? עושים. נגמר. ראיתם פעם מישהו בא בבוקר, צריך ללכת לעבודה, להביא טרף לביתו? אני לא יכול. מה אתה לא יכול? זרקו אותך בעבודה, אתה לא יכול, אחר כך לא תוכל בכלל, לא תוכל לאכול בכלל, לא תוכל לאכול בשעריך. מה תוכל? מה זה אני לא יכול? חייב! כשאדם מבין שהוא חייב, לא שואל את עצמו יכול, צריך, אני אין מה, יש לי ברירה. תשמע אנשים, יש לי ברירה. אני לא מסוגל ללמוד תורה, אין לי שכל. אין לך שכל? וואה! אהבל? מה, מדאורייתא? סתום? מה זה השטויות האלה? מספר בתנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו מספר. אליהו הנביא היה הולך בדרך. תראו לעצמכם איזה יהודי שזוכה לדבר עם אליהו הנביא, זה לא סתם יהודי. פגש אליהו הנביא יהודי שהולך, יהודי דייג, הולך לדוג. שלום עליך רבי יהודי, אומר לאליהו הנביא. אמר לו, שלום עליך רבי ומורי. אמר לו, לאן יהודי? אמר לו, אני הולך לדוג. אמר לו, תגיד לי, אתה לומד תורה? איזה תורה אני? אני תורה? תראה את הפרצוף שלי, נראה לך זה פרצוף לתורה? חיית דינק, זה פרצוף לתורה, סתכל עליי. סתום בלום, לא מבין כלום.
ישבתי פעם, לא הבנתי כלום, הלכתי. טוב, אני שומע, במה אתה עוסק? הוא לא תורה, אני דייג. דייג, איך אתה דג דגים? יש לי פורשת, אני פורס אותה, ואני רואה להקה של דגים, זורק עליה, והשתבח שם הולעד, ברוך השם, השם נותן פרנסה, נותן לך לאכול בשר, כאילו עולם חסדו. יפה. תגיד לי, איזה רשת יפה, מדויקת, איך עשית את זה? זה מומחיות, זה אני תפרתי וסידרתי. אמרו לו, זה נראה לי לא פשוט. אמרו לו, כן, זה עבודה לא פשוטה, זה צריך הרבה מחשבה. אמרו לו, תגיד לי, מי לימד אותך את העבודה הזאת? אמר אבא שלי. אמרו לו, ואיך הבנת, אבל אתה סתום? איך סתום מבין? כנראה הלך לאינסטלטור, פתח לו את הסתימה. מה קרה? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, נכון, סתום סתום, אבל אני יודע שאם אני לא אתאמץ להבין את זה, אז... ואני אעשה את זה, אז לא יהיה לי מה לאכול. אמרת לו, יאו, שמעת? זאת אומרת, כשאתה מבין שאם לא תעשה את זה, לא יהיה לך מה לאכול, אז אתה כבר מצליח להבין. כשאתה תבין שלא יהיה לך מה לאכול בעולם הבא, אם לא יהיה לך תורה, אז אתה תדע ללמוד. אתה פשוט לא רוצה, כי אתה לא מבין שיש... אני יודע, לא יודע. מעניין את הסבתא שלי, אני יודע שאור שנגח את הפרה. שינגח אותה, מה אכפת לי? הנה, ציון שיהיה בריא יושב פה ורבי יורם, השם ישמור אותה. זוכרים, בזמנו למדנו פה הרבה מסכת, ברוך השם, למדנו מסכת ביצה. נכנס איזה בחור, בן אדם חילוני, יושב, שומע, ביצה, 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 ביצה. ואי, תגיד לי, יש לי שאלה, תלמה, כל הדיונים האלה שהיא ביצה, אני אביא לך תבלית ביצים, וזהו. אתם מבינים, מוח של בן אדם. הוא באמת חושב שיש לנו בעיה עם הביצה. אז אני לא אוכל ביצה, אני רוצה לדעת את הדין, מה הדין של ביצה שנולדה ביום טוב? יש לה דין מוקצה, התערבה באחרות, והתערבה באלף, ואלף באלף אחרות, דבר שיש לו מתירים, ואלף, בוא נע, זה מלא הלכות, מה המושגים שלו אומרים? לא תאמין, הייתי בית מדרש, דנים על ביצה שעה. קחו תבנית ביצים, לכו הביתה, תגיד לי, אתה השתגעת? זה הבנה הקצרה של בני האדם, מה הדתיים עושים כל היום? מתנדנדים, זה ההבנה שלך? תבוא תיכנס, אני רוצה לראות לך. בוא שב, תלמד איזה מסכת קטנה אח שלי, תראה איך מפרפרים לך את הגולגולת, תראה שאתה, אתה תרגיש מבויש כזה, ואתה תגיד, בוא נהילד, אני יושב בישיבה, לפעמים הבן שלי מגיע, ואני יושב לומד איתו, מחורים בישיבה, מה זה, איך הם יודעים ככה בגיל כזה? ואמרתי, בזמן שאתה שאית, שחק ברחובות, הוא למד, הם לומדים, הם גדלו עם זה. אז תראו לעצמכם רבותיי, לא אחד שלומד בישיבה, אחד שבא, הרבה פעמים אנשים באים בגיל 60, 70, אני הייתי הולך בגיל 22, 23, נותן שיעורים במקומות, אנשים בגיל 70 היו באים אליי, אומרים לי, שמע, אנחנו מתביישים, אתה בגיל כזה יודע, אנחנו לא יודעים כלום, מה יש לך להתבייש? רבי עקיבא בגיל 40 לא יודע לקרוא, לך תלמד, תדע גם אתה, מה? הרב אורי זוהר בגיל 40, היה כמו רבי עקיבא. גיל 40 התחיל ללמוד, לא ידע כלום מימינו לשמאלו, לא ידע איך אומרים שמע ישראל, לא ידע מה זה קדיש. הוא גדל כמו גוי. אתם יודעים מה זה משפחות של חילונים שהם, שהם, שהם אשכנזים, עד כמה הם רחוקים, אין להם שום קשר. רבותי, הבן אדם הזה היום תלמיד חכם עצום. שמעתם? תלמיד חכם עצום. אין מקום בתורה לשים את האצבע, הוא לא יודע. קבלה, מה שאתה רוצה, הבן אדם לומד. 18 שעות ביממה. תעשה את עצמך כמדבר, אח שלי, תן לעולם קצת לדרוך עליך. דורכים עלינו בלי סוף, דרכו עלינו במירון, דורכים עלינו כל הזמן, אנחנו תמיד השעיר להזזל. לא, הם דואגים לנו, שלא יהיה דחס. מה? מחזירים אנשים הביתה, 7 שעות נסיעה נסו, החליטו לסגור את הארמה, עושים להם תעשו פרסה, חוזרים הביתה, 10 שעות רק נוסעים, חוזרים הביתה, לא עלו לך בכלל. זה הבעיה שלכם, אתם דואגים לנו, הם אוהבים אותנו. זה אהבת הדוב, דוב בא אומר לך, אני מת עליך. הוא מת. אבל אהבתי אותו. אל תאהב אותי, תעשה לי טובה, תתרחק ממני, לא מדובשך ולא מעוצך, תנו לנו לחיות. הם אומרים, כפייה דתית, לא ראיתי כפייה חילונית בחיים שלי נוראה, כמו שבתקופות האחרונות, מזעזע. מה אתה רוצה ממני? הפרעתי לך פעם. תן לנו להסתדר. יודעים לעשות את זה יותר טוב ממכם. משך עשרות ומאות בשנים עלו למירון. ניסים ונפלאות. השנה שעברה קרה מה שקרה. צריך לעשות סדר.
אבל בזלזול כזה, מחסום אחרי מחסום אחרי מחסום, תראו לי למי עושים דברים כאלה. רבותיי, 550 אלף להבדיל ערבים עלו להר הבית, מישהו עמד בדרכם? מישהו העיז להפריע להם? מישהו אמר לי, הרב, הייתי בירושלים שהם הגיעו, הם חנו על אדום לבן, על המדרכות, אחד לא קיבל דוח. תהיו גברים אתם, תעלו לברכת כהנים בירושלים, תעיזו לחנות בירושלים, שם בכלל זה קטסופה. תעיז שנייה אחת להניח את אותו מקום שאסור, תראה מה יעשו לך. יפרקו לך את העצמות. אתה תקבל כנסות שלא דמיינת, ויגרחו לך את האוטו. למה? לא, זה ערבים. על ערבים בתוכה, תלינו כנרותינו. שם הם לא מתעסקים. ערבים, ערבים. מה אתם השתגעתם פה? מה הולך כאן? היה דחס שאנשים שנה שעבר נרמסו. שאלה לי עליכם. כמה פעמים אתם זוכרים בהיסטוריה שלנו, בארץ ובעולם, שאנשים נרמסו בכדורגל? יש גבר אחד שהחליט לסגור את הכדורגל? שיהיה, אני רוצה לראות את הגבר הזה. אותו יום הבית שלו נשרף, הראש לא נשרף, מרסקים את המחור... אם הסגרו כדורגל במדינה ויגבילו, נגיד, כמה יש במשחקים הגדולים? כמה אנשים מגיעים? 20 אלף? 30 אלף? כמה זה משחקים הגדולים? כמה מגיעים באצטדיונים הגדולים? נגיד, 25 אלף איש? אני רוצה לראות שיגבילו את זה ל-5 אלף. רבותיי, אתם זוכרים את ההפגנה של האתיופים? שוברים את כל המדינה. ואנחנו החרדים, רבותיי, טאטלה, הם מדברים עלינו. שבוע, אתם יודעים מה מזעזע אותי? שבוע שעבר, יום חמישי, הוזמנתי להגיע לאיזה מקום, לעשות חלק אל איזה ילד, המשפחה שלו ביקשו ממני, הם עשו באיזה, באולם, בפתח תקווה, שיפוט והמנגל, באתי, חתכתי והלכתי. בכניסה אני מטה אוזן, אני שומע אנשים בכניסה, וזה מאוד עניין אותי לשמוע, אני מאוד אוהב לשמוע, להקשיב, לראות מה הלך הרוחות. אני שומע שלושה גברים, מבוגרים מדברים, שמעת על מירון? אמרתי, מעניין, מה יש להם להגיד על מירון? אני רוצה לראות עד כמה שטיפת מוח. כן, שמעתי, אמרו אתמול בלילה, זה זרם טוב. אבל היום החרדים האלה השתוללו. מה? תגיד לי, היית שם פעם בחיים שלך? אתה ראית כמה אוכל מחלקים לאנשים ושתייה ומזון וחסדים בלי סוף? אתה ראית מה נעשה שם? אתה ראית כמה שוטרים מתעללים שם בבני אדם? מכות רצח? תגיד, אתה ראית מה שנעשה שם? אם הייתם רואים, רבותיי, אנשים היו באמת מבינים ולא אוכלים מהתקשורת מה שבלבלים להם את המוח, הם היו קמים כולם עליהם, אבל הם מוכרים להם שקרים ומרמים, וכשזה ערבי עושה משהו הוא לא עשה, מה פתאום, מחפים עליו שזה חרדי, זה הוא עשה וצריך לה... בקיצור, אחים שלי, אנחנו נמצאים במצב לא פשוט. אבל, לא מפיהם אנו חיים. זה לא מעניין יותר מדי. הם יגידו שהם לא רוצים את החרדים והם יפריעו, אבל רבותיי, איתו אי אפשר להילחם. אתם יודעים כמה ניסו עד היום? מלא. מלא. אתם יודעים איפה כולם? צד השווה שבהם שכולם נטרדו מן העולם. כל מי שקם על הקדוש ברוך הוא ועל תורתו. פרעו, סנחריב, נבוכת, מי שאתה מדמיין, מי שאתה רוצה, כך בהיסטוריה. תראו לי רבותיי, איש אחרי איש אחד שהצליח, תראה מה שאתם רוצים. בסוף כולם, קיבלו פצצה. אי אפשר ללכת נגד עמו של אלוקים, בפרט על נגד התורה שלו. הם אומרים פן ירבה, ורוח הקודש אומרת כן ירבה. אתם תפריעו, וכל חרדי שתיתנו לו מכה, זה כמו מכת צפרדעה. אתה נותן לו מכה, יושים אלף. מרביצים לעוד חרדי, עוד אלף בעלי תשובה. עוד חרדי צועקים עליו, עוד אלף בעלי תשובה. כאשר יענו אותו, כן ירבה, וכן יפרוץ. אבל היסוד הגדול שכל אחד מאיתנו צריך לדעת, שאין לנו שיעור אל התורה הזאת. אנחנו מתקדמים לחג שבועות לבב סיוון, אני, אתה, אתם, אנחנו, כולנו צריכים לדעת שהכוח הגדול שלנו זו תורה. רבותיי, תורה, תורה, זה עוד פעם תורה. לימוד התורה, לימוד הגמרא, לימוד ההלכה. לימוד ההלכה, יהודים הולכים בעולם ולא יודעים, לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. לא יודע הלכות שבת, מובטח לו שיחלל שבת. לא בגלל שהוא רע, פשוט לא יודע. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? אחד בא לקח אותו, אין לו רישיון. הוא אומר, חבר שלו, בוא תעלה איתי. הוא לא יודע שאין לו רישיון, הוא נוהג. זה נוסע, חותך קו לבן, לא עוצר ועצור, עובר באדומים, בקיצור, אין עבירה אחת שלא עשה. לא נותן זכות קדימה, אין עבירה אחת שהוא לא עשה. ההוא מסכן קופה בכיסא. איך אני נוהג, אחי? על האח שלי, אתה יכול להיות מחזיר בתשובה גדול. כל הדרך עשיתי תשובה. תן לי לרדת. מה לא טוב? לא טיפש! אתה משוגע!
אתה עברת באדום, אתה שרפת אדומים, אתה חתכת קו לבן, אתה עקפת מימין, אין משהו שלא עשית. אני ראש שוטר, תופס אותך, אני לא יודע איזה סעיף ייתן לך. מה אתה עשית? מה עשיתי? היה שלט עצור. זה, חשבתי שזה חמסה נגד עין הרע. אבל, אתה לא יודע חוקים, אתה חושב שאתה נוסע טוב. אדם אומר, אני שומר שבת. אתה יודע את החוקים של שבת? כן, אני לא נוסע בשבת, לא נוסע באוטו, לא מדליק אש, יש, זה נהיה על טרנד. לא מדליק אש, לא נוסע באוטו, לא מדבר בטלפון, לא מדליק טלוויזיה, יש לי פלטה, יש טבח שמונעת. זהו, זה כל השבת. תגיד לי, אתה יודע כמה הלכות יש? תגיד, אתה השתגעת? אתה השתגעת? אתה יודע כמה ספרים יש על שבת? אם אתה תלמד מסכת שבת, ותלמד את הראשונים והאחרונים, אח שלי, על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב וקיים. אתה תראה שהמוח שלך עף, ואתה לא תבין מה זה. אבל אנשים אומרים, גדולי ישראל, אתה שמעת פעם שאומרים, מה הם יודעים בחיים שלהם? יש מישהו בעולם שיודע מה שחכמי ישראל יודעים? תגידו, אנחנו מטורפים. אתם יודעים כמה חוכמה יש בתורה שלנו? אתה יכול לשבת בשיעור. רבותיי, לשבת בשיעור ולשמוע דברי תורה, זה לא כמו שאני מדבר עכשיו. שיעור ששיעור הלכה עמוק, עם עיונים ועם קושיות של ראשונים ואחרונים. אח שלי, מלא אנשים אפילו יודעי תורה, הרב שמדבר אליהם, יכול להיות שאחרי כמה דקות עובר על איסור דאורייתא. אתם יודעים איזה איסור? לא יהיה בך דורש אל המתים. אתם יודעים מה זה? כולם כמו מתים, אף אחד לא מבין כלום. הרוגות שובר, רבי יוסף סוזין, עליו השלום, היה ענק. הוא פעם הגיע לאיזה בית הכנסת. לא אנשים סתם, יודעים ללמוד. התחיל לדבר שם, הוא היה קפדן גדול. עכשיו הוא מדבר פלפולים, הוא היה פלפלן, הוא... צפנת מענח הספר שלו, זה צפנת מענח. הרב מזוז אומר, צריך צפנת מענח לפענח מה שהוא כתב. הוא היה גאון מפחיד, מביל על הרעיון. אז הוא דיבר איתם פלפולים, פתאום הוא קולט שאף אחד לא איתו. הוא אמר להם, אתם יודעים? הוא היה קפדן גדול. אתם יותר גדולים מהמלאכים. הוא אומר לו, למה? אמר אצל המלאכים, נאמר, כף רגליהם, רגל עגל, אתם אפילו הראש לכם ראש של עגל. הוא כעס למה הם לא מקשיבים, הוא לא מבין שהם לא מבינים, כי הוא חריף, הם לא מבינים כלום. אפילו ראש לכם ראש של העגל. ככה הקפיד עליהם. אתם יודעים מה שזה? אני סיפרתי לכם פעם, מרן הרב עובדיה עליו השלום, אנשים לא מבינים מזה האיש הזה. לא מבינים ולא יבינו, גם עוד 200 שנה לא יבינו מזה האיש הזה. זה דברים שלא נתפסים בזכן אנוש. אני אתן לכם רק דוגמה, פעם מרן הרב עובדיה אמר איזה דין, והיה אחד הגאונים הגדולים שהיו בדור שלנו, זה היה הרב ווזנר עליו השלום. יש לו ספר, חיבל שוט, שבט הלוי. היה צדיק יסודם, היה גר לידי, הייתי הולך, מתפלל איתו לפעמים. היה גאון גדול. איש ירא שמיים, מבין. והוא אמר לרב עובדיה, איך כבודו פסק את זה, דבר כזה, מאיפה? לא זה אני פסקתי. אני פסקתי, אבל כבודו כתב את זה בעצמו, בספר שלו. הוא לא זוכר מה הוא כתב. אומר לו, איפה? אומר לו, חלק ג' סימן למד זה, אני אפתח כבודו. לא להאמין, אני כתבתי את זה. נגיד, אתם מאמינים מה אני מדבר? זה לא אחד, זה לא שתיים. עשרות כאלה, שאנשים באו אליו, לא, אתה כתבת את זה בעצמך, אתה בא אליי? מה אתה שואל שאלות? אתה, אני, מתי? הוא זכר מה הוא כתב, מה אחרים כתבו, באיזה דף, באיזה שנה. כשהרב עובדיה מספר סיפור, על מלך? הוא מלך בשנת תפרש. קראו לו אלפונסו, אבא שלו היה, סבתא שלו הייתה, באיזה שנה הוא נולד, באיזה שנה הוא מת, איך קראו לבן שלו, באיזה עיירה הוא היה גר. אתה, בוא נע, איפה אתה מכניס את כל המאגר הזה? אין דבר שהוא לא יודע, אין דבר. ואם היית שואל אותו הרב, מה המספר הטלפון של הבית? לא יודע. פעם הוא היה ברחוב, כששלחה אותו למכולת, הוא נאבד בדרך. הוא אמר, אני לא זוכר איפה הבית שלי. הרב קניבסקי היה אומר, אני יודע ללמוד. תשאלו אותי רחובות בבני ברק, אני לא מגריף רחוב. לא יודע רחובות. אין להם מקום במאגר הזה להכניס דברים אחרים, רק תורה. מבין. מרן הרב עובדיה פעם, מספר לכם לפני, היה 30 שנה לערך, כן. הרב עובדיה הגיע לבני ברק. אתם יודעים מה זה עשו? היה שם אולם, קראו לו היכל שלמה. זה לא היכל שלמה של היום, זה היכל שלמה שהיה פעם בכל הרחבה של כתר הרימון, זה היה משהו ענקי. נכנסים שם 3,000 איש, בחתונה היו נכנסים 1,000 איש, והיה מקום ענק לרקוד. אבל אם אתה שם רק כיסאות בלי שולחנות, נכנס 3,500 איש כמו כלום. רבותיי, 3,500 כיסאות היו שם. עשו דף גודל של כל ההיכל הזה, כזה גודל, מראה מקומות בש"ס ובראשונים, על מה הרב עובדיה בא לתת שיעור לאברכים.
רמב״ם פה, זה שם, זה שם, זה שם, זה שם, זה שם, וכל האברכים יושבים ומחכים שהרב יגיע. את הרב מגיע, עולה למעלה, מתחיל לדבר, אני מדבר לכם תותחים של בני ברק, אני מדבר לכם הראיות, יושבים, הרב מתחיל לדבר, בחצי שעה הראשונה תראה את כולם ככה, אחרי זה תראה את כולם, מה הוא אומר? מה הוא אומר? אני אומר לכם רבותיי, אף אחד לא נקלו כמעט. שהרב סי אומר, יחילה, כל המראה מקומות שהבאתי לא הספקתי, הספקתי רק שתיים. אם היה מספיק עוד כמה היינו מתים, נפשי יצא. אנשים היו בטוחים, הרב עובדיה, אתה יודע, זה רב של בעלי בתים, הוא מספר לך של שבוע, שמע אותם שהוא פעם כזה, אתה מת. מה זה? מה הולך כאן? תגיד לי, זה יכול להיות דבר כזה? בתי זה, מי שמעיין בספרים של הרב, לא נתפס. רבותיי, זה אנשים מדברים איתך היום, רבנים, תגיד לי, אתה יודע מה המוח שלהם מכין? אתם זוכרים את הסיפור מרן הרב עובדיה שהגיע אליו, מי זה היה? ממשרד החינוך הגיע אליו שראה את הספר, את הספרים. הגיע ממשרד החינוך, שר החינוך דאז. איך קראו לו? שמואלי, קראו לו. הוא מגיע לרב עובדיה לבית ומסתכל, אני הייתי בספרייה של הרב. רבותיי, אתה נכנס, זה פשוט לא אמיתי, אין קירות. ספרים, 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 24,000, 30,000 ספרים, לא נתפס, ספרים, ספרים, ספרים. אין ספר אחד, רבותיי, שלא כל הספר הגאות. כל הספר הוא כותב עליו, הערות, אז הוא רואה את כל הספרים, השמואלי הזה, והוא אומר, תגיד לי, מה כל הספרים האלה, יש לך זמן לקרוא את כל זה? יש לי זמן? בספר שלא קראתי את כולו, ואני יודע אותו גם בעל פה. אבל יכול להיות דבר כזה? הרב עובדיה אומר לו, רק בשביל להראות לך, לא בשביל להתגאות, להראות לך שתדע מה זה תורה, אחרי זה ספר שאתה רוצה, תקרא את האותיות, את השורה הראשונה, ואני אמשיך. זה הלך בכוונה, תפס את הספר הכי דק שם מסתתר, הוציא אותו. הרב עובדיה אומר לו, השם של הספר, כבר לראות אותו, הוא יודע כבר מה זה. אני יודע. תפתח, איזה דף שאתה רוצה, פתח? הרב אומר לו, עכשיו תתחיל לקרוא, תתחיל לקרוא. אמר לו, קודם כל, הדף הזה שפתחת זה דף למדלת. עכשיו אני אגיד לך את ההמשך. הוא אומר, הייתי המום. הוא קורא ואני עוקב אחריו. אין מילה אחת שלו. תגיד, אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? זה לא דברים שיכולים להתפס בשכל שלנו. זה עמל, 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 אינסופי. אם אדם ידע מה זה המתנה הזאת, הם הגדולים הללו הכירו מה זה המתנה הענקית הזאת. הם הבינו מה זה, לכן הם השקיעו את החיים שלהם בתורה. הם השקיעו את החיים שלהם בתורה, הם ידעו מה זה, לא, זה לא שיר. כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. זה מציאות. זה החיים האמיתיים. רבותיי, אין אדם מאושר בעולם כאדם שעוסק בתורה. אנחנו מגיעים לו' סיוון, זה לא בשביל לאכול. ו' סיוון זה נהיה חג של תנובה. החג של עוגות. בלינצ'סים, רביולי, קננולי, מבנולי, אל תשאל, עוגות גבינה, איך קוראים לזה? חג מחלבות גד. זה שבועות. מה אתה עושה בשבועות? אתה שואל אותו מה אתה עושה? אומר, אתה לא יודע כמה אני עושה. מלא מאכלים. מי שאל מה אתה... מה אתה לומד? מה אתה... שאומר לך על אוכל. תגיד, אנחנו רציניים. זה המטרה של החג. חג בשביל לאכול. חג הזה זה מתן תורה. תשתמש בתורה שקיבלת מתנה. תעשה איתה משהו. תראה שהתורה אהובה עליך. אבל אם אנחנו נדע... לנצל את האוצר הענק הזה, שאין לו לא קצה ולא גבול. מלאכי שרת רבו, רבו עם משה רבנו, התווכחו איתו בשמיים. אם יכלו, היו שורפים אותו. זה מה שהם רצו לשרוף אותו בעבר שמפיהם. מה לילוד אישה בינינו? הם כעסו, מה אתה עושה פה? והוא ניצח אותם בפרבורין שלהם, מה שנקרא, בעיר שלהם הוא ניצח אותם. ולקח להם את החמדה הכי גדולה שאצלם והביא אלינו. בשביל מה? בשביל שזה בארון הקודש? שישאר בטוח... ויישם בארון במצרים? בשביל מה הביאו לך תורה? פתח אותה. תלמד אותה. תתחכם בה. תלך לאורה. תחנך את בניך על ברכיה. איך תחיה? כמו גוי. העיקר שיעבור ברחוב הכנסת ספר תורה, תרקוד איתה ותנשק אותה. מה זה שווה כל זה? אם אתה לא מכיר את מה שכתוב בתוכה ואתה מנשק אותה? מה שווה? תראו לעצמכם אחד בא מנשק אותך, וכל יום אתה שומע מאחרי אגב שעושה לך דברים נגדך. אל תנשי, לא מדושך ולא מעוקצך. נאמנים פצעי אוהב ונעתרות נציקות שונא, אל תנשק אותי ואל תעשה לי טובות. תורה לא צריכה שתרקוד איתה ולא שתנשק אותה. איך אמר חפץ חיים פעם ליהודי אחד? היה יהודי אחד, אתם יודעים, חג שבועות,
יש לנו שבועות ויש לנו גם שמחת תורה. שמחת תורה, אז אחרי שסיימנו את כל התורה, אז עושים שמחת תורה. אז אז מוכרים חתן תורה, חתן מעונה, חתן בראשית, חתן זה, חתן זה, כולם נהיים חתנים. אז הכל ברוך. כל אחד בבסוט, אני חתן תורה. אני קורא את הסיום של התורה, דרן הלך וראיתה קדישתה, דעתה חלן, דעתן הלך, דעתה חלן, חזק וברוך. חפץ חיים קולט, מי קלה חתן תורה? איזה אחד שבחיים שלו לא מגיע לשום שיעור תורה. חפץ חיים ניגש אליו, רבי ישראל מאיר הקורן מרדין, ענק שבענקים, גדול עולם, אי אפשר לתפוס מזה האיש הזה. אבותיי, אני ראיתי פעם, מי שזוכר את הסרטון שהפיצו אז, שרואים את החפץ חיים, אני אומר לכם, ראיתי את הסרטון הזה, זה, מה רואים אותו? טיפה זז. אני אומר לכם, היה לי פחד, שבועיים הייתי רועד מהפחד רק לראות את האיש הזה, אני לא צוחק אתכם, השם עדי. שבועיים הייתי מזועזע רק מהפנים האלה, אני אומר לכם, אני התעלפתי. חפץ חיים, מוביל, אי אפשר לתפוס. אי אפשר לתפוס בקדושה ובתארה ובעירת שמיים בעבודת השם. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. חפץ חיים, החתן שלו הרב זקס מספר, אני הייתי צעיר לימים. החפץ חיים היה כבר זקן, באנו ברכבת, זה לא רכבת של היום, רכבות של פעם, אומר אתה נוסע בפנים, אתה כמו קורבן עולה ויורד. כל העצמות שלך, קל עצמותיי, תאמר נעמי חמוך השם. אתה מרוסק, שעות ברכבת, אתה בא הביתה, אין, זה ליפול על המיטה. אומר, הגענו הביתה, אני ישר חיפשתי את המיטה. ואת החפץ חיים ראיתי, בן אדם מבוגר, קרוב לגיל 80, תולה את המעיל שלו, ואחרי דקה כבר כל הלימוד שלו היה מתנגן בסלון. איך אני אומר, אני לא מבין, איך הבן אדם הזה, זה לא בן אדם. זה לא בן אדם. אז החפץ חיים רואה את היהודי הזה. הוא רואה אותו, שהוא קנה חתן תורה. חפץ חיים ניגש אליו, אומר לו, מזל טוב, מזל טוב, חתן, חזק וברוך, חתן תורה. הנה כבודו, למה לא בא קצת ללמוד פה במשך השנה? אתה בא לשיעורים? אין לי זמן. אתה לומד קצת חברותא עם מישהו? אין לי זמן. בבית אתה לומד קצת מעד? אין לי זמן. אומר לו, תראה איזה פלא גדול. אומר לו, מה? וזה פעם הראשונה שאני רואה חתן שלא מכיר את התקלה בכלל. אומר לו, זה כתוב בחז"ל שאסור לקדש אישה קודם שירנה, אתה אפילו עוד לא ראית אותה. אולי תפתח, תבדוק, אולי אתה רוצה, לא רוצה. אולי מתאים, לא מתאים, שלא יהיה חס ושלום ייקח טעות. לא הבין את עצמו. תראה, אתה הולך להיות חתן? אמרתי, חתן כזה. תבוא אחרי זה שיעורי תורה. רבותיי, מה זה? הוא ירקוד עם התורה, הוא יהיה חתן, באמת זה המעלה, תבוא לשם, אני אגיד לך, חתן תורה, חבוד. מי שמעניין, למדת תורה הרבה, ידעו לך שכר הרבה. היית חתן תורה, חזק וברוך. מה זה יותר מזה? חושב. היה לך איזה מעלה. זה לא, זה לא, זה לא מעלה שלומד תורה. ברור להם יעזרנו על דבר כיוון שמו שנזכה באמת להתחזק בלימוד התורה הקדושה, בתורה, בירת שמיים, באהבת השם, באהבת הבריות. נזכה באמת, רבותיי, לגדל את בנינו על ברכי התורה. מנעו ביניכם אל ההיגיון והושיבו בין ברכי תלמידי החכמים. נזכה לגדול בירת שמיים, במידות טובות, בדרך ארץ. לקדש שם שמיים, שכל העולם יסתכל ויראה מה זה אנשים שעוסקים בתורה. איך נראה בן תורה, איך נראה עבד השם. נזכה לגאולה שלמה. במהרה בימינו. אמן ואמן.